מלגות רבותיי, מלגות. מלגות? אתם עושים צחוק? שקריא לכם את הסכומים שהסטודנטים מקבלים בבנק? כן, תפסתם אותי לא מוכן. רגע, תנו לי להתארגן. בינתיים, בואו נשים את העובדות על השולחן. מלגות ניתנות לסטודנטים וסטודנטיות. מתואר שני בדרך כלל. וזה אומר שהן ניתנות בישראל לאנשים בוגרים למדי, שממוצע הגיל שלהם הוא במקרה הטוב או האופייני, 28. ובשלב חיים זה, זה מתחיל להיות עם טבעת, נישואין, אפילו קצה ישבנו של ילד. עד סיום התואר השלישי, 7 שנים אחרי הישבן הראשון, בממוצע שבמקרה הטוב, כבר תהיה לסטודנטים ולסטודנטיות משפחה עם 4 או 5 נפשות. וכעת, שהתארגנתי על הנתונים, ככה בשלוף, תרשו לי להקריא לכם את סכומי המלגות סטודנטים מקבלים באוניברסיטה. סטודנטית לתואר שני, אם תקבל מלגה חודשית מלאה, חשבונה בבנק יתפח מדי חודש בסכום של 1,800 שקלים, פלוס 22 שקלים. הצמדה, אתם יודעים. סטודנטית לתואר שלישי, שתקבל מלגה מלאה מן המוסד, תמצא בחשבון הבנק שלה 3,500 שקלים, יענו $1,000. פוסט-דוקטורנטית, שזה כבר אומר שלמשפחה עם 3 הילדים יתווסף עוד איזה כלב או בממוצע חתול לבן. ובכן, הפוסט-דוקית היא תראה בחשבון הבנק שלה 6,100 שקלים מדי חודש. וכיוון שהמציאות היא שאלו אינם סכומים שאפשר לחיות מהם, המוסדות לאקרובטיקה חשבונאית הגיעו עם משרדי מס ההכנסה להסכם א', שאין ניקויי מס הכנסה ממלגות, וב', שאפשר לתת לסטודנטים וסטודנטיות יותר ממלגה אחת, סטודנטים וסטודנטיות. לתואר שני, למשל, יכולים לקבל עד 4 מלגות מדי חודש. אבל למי יש חיה כזאת, סכום כזה למלגה לסטודנט לתואר שני? אולי במדעי הטבע. לזוכי מענק ERC. בכל מקרה, בין גובה המלגות לבין המציאות הכלכלית בחיי המשפחה בישראל ויוקר המחיה בישראל פלוס 10, עובר שבר סורי-אפריקני בגודל של ממוטה. הנה לפניכם משהו שכתב לי השבוע, דוקטורנט במדעי הרוח. כי אני מבקש מכם, תכתבו לי, תשאלו שאלות, תגידו, תעלו רעיונות. אז הנה, זה מה שהוא עשה. כולם יודעים, כתב, שאין הרבה כסף במדעי הרוח, שהשיטה האמריקנית של מימון מלא לא תגיע לישראל בקרוב. זה רחוק שהיא תהיה קרוב, האמת. ובכן, הנה, ממשיך כותב המאמר הדברים ואומר, כמי שהוא אב לילדים ונאבק לקיים את המחקר שלו לצד פרנסת המשפחה, אני מוצא שהחוקים והמגבלות של מלגות הם קשוחים במיוחד ביחס לגובה הסכומים וליוקר המחיה בישראל. לצורך הדוגמה, על המעטים שזוכים במלגה בת 5,000 שקלים בחודש, שזה כלום למשפחה, האוניברסיטה אוסרת על המלגאים לעסוק בעבודה נוספת בהיקף של מעל לחצי משרה. והמלגות של הוות"ת, של המדינה, שהן בסך הכל בסכום של כ-6,000 שקלים בחודש, הן כבר אוסרות על סטודנטים וסטודנטיות לעבוד יותר מ8 שעות בשבוע, כלומר רק יום בשבוע. זה אומר שהאוניברסיטה והמדינה מצפות מדוקטורנטים ודוקטורנטיות, מן המעטות שזוכות במדעי הרוח והחברה במלגות, להתקיים כשתורתן אומנותן, ללא עבודה נוספת בשכר משמעותי. על זה נאמר, נהרגות באוהלה של תורה, מתאבדות באוהלה. ממשיך הכותב ואומר, לפעמים נדמה שהמלגות האלו מכוונות למחקר רק סטודנטים או סטודנטיות רווקים וללא ילדים, כיוון שהן חוסמות כמעט בכוח את מי שצריך למחייתו קצת יותר מ-6,000 או 7,000 שקלים בחודש, בשביל לקיים את משפחתו, אפילו אם הוא מוכן לעבוד קשה מאוד, 2-3 בשבוע, במקביל למחקר, בשביל לפרנס את עצמו בכבוד. יש להוסיף כי רוב המלגות הגדולות והרב שנתיות מוציאות זו את זו. כלומר, אי אפשר לזכות ביותר ממלגה אחת. הן גם מותנות במימון משותף של המנחה, שלא לכל המנחים יש כמובן תקציב. קיצור, יש מגבלות רבות מאוד על מלגות, שמלכתחילה הסכומים שלהם הם נמוכים והן לא תואמות את רמת המחירים העדכנית בישראל. ואני שוב אומר לכם, לדוקטורנטית או דוקטורנט ממוצעים, יש בממוצע
ילד וחצי בהתחלת הדוקטורט, ומחיר השכנתם של האחד וחצי במעון ילדים או בגן ילדים, בין 3,000 לחודש לילד, ויש גם יותר, אם יש יותר. מלגה אחת מכסה עלות של בקושי, שני ילדים בגן. נו, והחיים על חשבון ההורים, חיים הדוקטורנטים והדוקטורנטיות. כתבתי בכוונה מדעי הרוח, מוסיף הכותב, כי מהמעט שאני מכיר במדעי הטבע, הסכומים שם גבוהים בהרבה. אני מכיר מסטרנטים לא מצטיינים במיוחד שם, שמקבלים סכומים דומים למלגות הכי גבוהות לדוקטורט במדעי הרוח. כי במדעי הטבע, אני צריך לספר לכם, הנוהג הוא שהמנחים או החוקרים משלמים את המלגות של הסטודנטים שעובדים במעבדות שלהם. והסכומים שהמדינה וקרנות המחקר מתקצבות למעבדות המחקר ברפואה ובמדעים, כמובן גבוהים בהרבה מאשר התקצוב למדעי החברה והרוח. ועוד מוסיף הדוקטורנט ממדעי הרוח, בצפותו את התגובה של יעקב ברגמן, ואולי גם עומר מואב. חשוב לי להגיד שאני לא מאלו שחושבים שהמדינה או הציבור צריכים לממן כל מי שחשקה נפשו לבצע מחקר. ברור שיש מחקרים רבים שאינם מצדיקים מימון ציבורי, לי זה לא ברור. ושבסך הכל אנחנו צריכים להגיד תודה על הזכות לחקור ועוד לקבל על זה סיוע כספי. ובכל זאת, המאבק הכלכלי של תלמידי תואר שלישי במדעי הרוח, לפעמים דווקא של אלו שמקבלים מלגות, ובכן המאבק הכלכלי הזה הוא לא פשוט בכלל. דברים כדורבנות. אבל תרשו לי להוסיף כמה מילים על נושא המלגות. א', אף אחד באקדמיה לא באמת נלחם על גובה המלגות. לא כל הסטודנטים מקבלים, אין ועד מלגאים, אין לדוקטורנטים כוח להשבית את האקדמיה, והאקדמיה בכלל לא רוצה לשלם לדוקטורנטים יותר. ברור למה לא רוצה. בקיצור, הדוקטורנטים הם לא קבוצת לחץ. ולכן מוחצים אותם, מחפצים אותם, מצמידים אותם לאיזה מדד כלשהו מלפני 30 שנה, אומרים להם תשרדו, תתחמנו, כי רק ככה אפשר לשרוד. כל עניין המלגות הוא ישראבלוף. ב' סוד גלוי הוא שפעמים רבות מלגות ניתנות בעבור עבודה. חלילה, אסור להודות בזה. מס הכנסה יטרוף לנו את התקציבים. הוא יגיד שזו עבודה, ולכן הסטודנטים יצטרכו לשלם מס על המלגות. ואנחנו נצטרך לשלם מס מעסיקים, או מס מס משהו, על ה-1,800 שקלים. תודה רבה. בכל מקרה, עוד אמרתי שהמוסדות להשכלה גבוהה משלמים מלגות עבור עבודה. וכבר הם מנסחים מכתב איום כלפיי. אל תחבס את הכביסה בחוץ, אל תאיר את השד ממס הכנסה מרבצו, אל תעורר מחלוקת. תן להמשיך בהסדר קיים מתחת לרדאר של המדינה, שלא יתערבו לנו במלגות, פשוט תשתוק. ג' די ברור שהמדבר המשמים של המלגות במדעי הרוח והחברה מרחיק סטודנטים רבים לחפש תעסוקה בשדות ירוקים יותר מחוץ לאקדמיה. כי באמת אי אפשר להתפרנס בכבוד באקדמיה בשלב הדוקטורט. במדעי הרוח והחברה לפחות. לכן התזות לתואר שני והדוקטורטים בישראל נעשים ברוח של חובבנים רבים כותבים דוקטורט על הדרך, כאקסטרה, כתוסף נחמד בחיים. אבל ליבת התעסוקה של רבות מן הסטודנטיות היא בכלל מחוץ לאקדמיה. וכך אנחנו מאיימים על המצוינות המחקרית ועל הרצינות המחקרית. המדע הופך לפנאי, רציני. הוא לא מרכז החיים אלא פרפראות. דלת. עוד דבר אנחנו מבטיחים בשומרנו על מדבר המלגות. לאמור, אנחנו מבטיחים רפרודוקציה חברתית. לסטודנטיות שהן דור ראשון להשכלה, כמו לחבריהן מן הפריפריה, ובכן ללא מלגות, לאלו כמעט שאין סיכוי להישאר למחקר בתואר שני או שלישי באקדמיה. המצב הכלכלי והדרישות לפרנסה אינם מאפשרים לאלו להמשיך בלימודים כפי רצונם וכפי כישרונם. נכון, ישנה קרן אייסף, היא עושה מצווה גדולה, אבל זו טיפה בים. בלי תעסוקה בתוך האקדמיה וללא מלגות משמעותיות ובכמות נכבדה, הפירמידה החברתית שאמסלם מבקע אותה מעל כל במה צפויה להישאר על כמה, כמו אלו של מצרים, הפירמידה. כי בלי תוספות משמעותיות למלגות לסטודנטים בתארים מתקדמים, כלום לא יזיז את המבנה הריבודי בישראל. אדרבה, הוא עוד יתקשח. היי,
יש פה דילמה, כי גם אם נגליל את המלגות ונקצה אותן על סמך מוטיבציה והצטיינות, יש סיכוי שמי שיקפצו ראשונים לקבל אותן, מי שממילא יכלו לעשות דוקטורט גם ללא המלגה. כמו הרפורמה של 5 יחידות במתמטיקה של שר החינוך, דאז, בנט, יצרו תוכנית להגדלת מספר התיכוניסטים שלומדים 5 יחידות במתמטיקה ותקצבו לזה את הפריפריה. אבל מי שניצל את ההזדמנות הם היישובים שבראש המחנה, אלו שממילא היו יכולים. וב, כשאני מדבר על דוקטורנטים, אני מדבר על שמנה וסלטה של החברה הישראלית. מן המתחילים את התואר הראשון, שורדים אל השלישי רק כ10%. במקרה הטוב, מדובר בעשירון העליון של היכולת או הביצועים באקדמיה. מדובר באלו שיכולים לכתוב את הסכום על הצ'ק של שכרם. כך אמר לי פעם מישהו כשהגדיר מצוינות. אבל כעת תשוו את חשבון הבנק של דוקטורנטים או דוקטורנטיות שבוחרים באקדמיה וזוכים במלגה אל חשבון הבנק הממוצע של חבריהם בעשירון העליון שבחרו בתעסוקה במקצועות הנדסיים או לעבוד בחברות סטארט-אפ. זו השוואה משפילה משהו, לא נעימה, כי היא אומרת שאם דוקטורנט או דוקטורנטית בוחרים במסלול אקדמי 10 שנים לאמור, כלומר לעשות תואר שלישי רציני ולהתקיים במלגה אוניברסיטאית 10 שנים לאמור, כמעט מובטח להם להיוותר בזנב העריות. זה לא שהם יסיימו בעוני, אבל הם גם לא ייהנו מרמת חיים גבוהה. אקדמאים כבר מזמן שכחו לרצות טסלה או לגור ברוטשילד. אל תגידו לי אמנון שעשוע ומגדליו, זה נראה לכם אחוזון, אלפיון, כספיון. כך או כך מעטים מדברים על גובה המלגות באקדמיה. בפוליטיקה של ההשכלה הגבוהה, מדעי הרוח הם בעמדת נחיתות, והדוקטורנטים שם הם כמעט חסרי מעמד, נפקדים נוכחים. הם בטוח מאותגרי כסף. מצבם של סטודנטים במדעי החברה קצת תלוי בתחום הלימודים, בפסיכולוגיה. יותר סבבה, בסוציולוגיה קצת יותר באסה. אבל ככלל, וגם אם תשלפו לנו טבלאות שמראות כמה מלגות ניתנות באוניברסיטה, כמה סכומים גדלו עם השנים, תעשו לנו טובה ותסתכלו טוב על הטבלה. כבוד, היא לא מוסיפה לאקדמיה, למלג, ותת, וגם לא, לשרת החינוך. יש לנו כעת ועדה להשכלה גבוהה בכנסת. מוביל אותה פרופסור יוסי שיין. אולי שווה לדוקטורנטים ולדוקטורנטיות ממדעי הרוח להיפגש איתו. אני רק הצעה, ואם אתם הגעתם עד לפה, סימן שהיה לכם מעניין. בעוד מספר שניות יופיע לכם על המסך קישור לשיחה קודמת, במקרה שפספסתם. אתם מוזמנים ללחוץ על הקישור. עד אז, אנא, לחצו לייק למטה, הצטרפו לערוץ למטה, ואם יש לכם מה לומר, כתבו זאת למטה במקום המיועד לתגובות. אולי תזכו כך בספרי. אהבה, זה לא פרקטיש. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.